שלום לכולם, ביחד איתי נמצאת מאיה סימון, ייעוץ והדרכת הורים. שלום מאיה. שלום אורן. ואני אורן טוקר, הקואוצ'ר, והפעם אנחנו מדברים על זמן איכות. זמן איכות. מה הכוונה בזמן איכות? זמן איכות, הכוונה היא באמת לעשות פסק זמן מהמרוץ המטורף שיש לנו במשך כל השבוע, ולבחור יום ושעה קבועים עם הילד שלנו. זאת אומרת, יש לי זמן שבו רק אני, רק הילד. נכון. במקרה שלי זה בלי אמא, בלי אחים ואחיות. נכון מאוד. שנינו ביחד. נכון מאוד. שלנו. נכון. ומה אנחנו אמורים לעשות? הרעיון הוא לעשות בחירה משותפת, זאת אומרת יום לפני לשבת עם הילד ולהגיד, תשמע, אנחנו מחר, כמובן להזכיר לו שמחר יש לנו זמן איכות עם אבא והילד, מה הוא רוצה לעשות, מה הוא מתכנן לעשות, והרעיון הוא לבחור בצורה משותפת את המקום, שכמובן יתאים לאבא, שלא פתאום הוא יבוא ויגיד, תשמע אבא, אני רוצה היום ללכת לבריכה וזה לא ממש מתאים. הרעיון הוא לבחור יחד בצורה משותפת מה אנחנו הולכים לעשות ביחד. אוקיי, וזה משהו שחייב לעלות כסף? לאו דווקא, ולא בהכרח. אנחנו מספיק שאנחנו הולכים יחד לפארק. הרעיון הוא לא משחק בכדור, בדיוק. פאזל, לבנות לגמרי. משהו, ליצור משהו. לגמרי. הרעיון הוא בעצם איכות זמן. איכות זמן שהאבא והילד מכירים אחד את השני. להכיר יותר לעומק את הילד. יש דבר מאוד מעניין שאנחנו לומדים בחינוך, שכדי לחנך אתה צריך להיות נוכח. לגמרי. אתה צריך שיהיה לך זמן עם הבן אדם כדי שהערכים שלך נכון. יוכלו להגיע לצד השני. כי רק לומר אין איזו משמעות, נכון. זה לא מגיע לשום מקום. נכון. אנחנו צריכים לחוות משהו. נכון. אם אני רוצה לחנך, לתת ולעזור, אז נכון. הילד צריך להיות איתי כשאני עושה את זה. בדיוק. להוות דוגמה אישית. רוצה לדבר על סבלנות, אז אני צריך להיות איתו ואנחנו משחקים, והוא רואה שאני מביע סבלנות נכון. גם כשלא מצליח לי. נכון, נכון, נכון. ממש בדברים הקטנים. בזמן איכות ממש חשוב מאוד להגדיר את היום ואת השעה. עכשיו, ישנם מצבים שבהם, אתה יודע, מכורח המציאות, פתאום היום לא מתאים, השעה לא מתאימה, אין שום בעיה, אנחנו יכולים להתגמש, רק כמובן להסביר לילד שביום שאנחנו אמורים להיפגש זה לא יסתדר, ולמצוא יום אחר באותו שבוע. כי הילד מצפה... לא לדחות מעבר לשבוע. לא לדחות מעבר לשבוע. הילד מצפה לזה ומשתוקק לזה ורוצה את זה מאוד, לכן הגדרנו יום, הגדרנו שעה, לא מסתדר, להסביר לילד, תשמע מתוק שלי, היום זה לא מסתדר, אבל בוא, אנחנו עושים את זה מחר. זמן איכות, אם אתה הורה או הורה. לגמרי. חשוב. חשוב מאוד. זמן רק שלך עם אחד מהילדים, קבוע. קבוע, נכון. תודה רבה. תודה רבה מאיה. תודה לך אורן. תודה רבה לכם. ואנחנו ניפגש בטיפ הבא. ביי ביי. להתראות.